קורונה VS 4, מאי 2022, רוח דרומית דוחפת בחוף תל ברוך, אחלה לפטים יש לנו פה, ויש לנו שתי מפלצות של דור העתיד, עידו ארקין מאילטון, דור ביטון מראשון לציון, יהיו לנו שלושה מקצים, שתי מקצים ראשונים יהיו חצי שעה, ובהתאם לתנאים יכול להיות שיהיה יותר קשה אחרי זה, אולי נפתח להם לקצת יותר זמן, תלוי איך יסתדר להם וכמה כוחות יישארו להם, קורונה VS 4, יוצאים לדרך. אחד, מלא אנרגיה במים, לפטים פיצוצים, גם ראיתי מדי פעם. שכחנו להגיד שיש לנו מלא הפתעות פה וקרמים מקורונה, אבל יותר מעניין זה... איך היה? המון זרם, גל קשה. צריך למצוא את הגלים הטובים. אבל יש גלים טובים, צריך לפרק אותם. אתה אומר שיש פוטנציאל. יש פוטנציאל גדול. לגל יש עוצמה, צריך לבחור את הנכונים. דווקא אלה שלא הכי גבוהים, לא של התקפות, הם דווקא היו הפתוחים שלי. ואני ממש נהנה, מקווה להיכנס שוב, לפרק. אתה שמת לב שנתת לו עכשיו טיפ? כן? שישתמש פה בחוכמה. סיימנו מקצה אחד, אנחנו נראה את זה בהמשך מה היה פה, אבל הייתה שחיטה לא קשרה, היו פה פיצוצים, גם עידו הביא כמה, דור היו לו המון גלים, היית מאוד אקטיבי, ויש לנו עוד שתי מקצים, אנחנו נריץ עכשיו עוד חצי שעה, קחו אוויר, קחו שלוק של מים או בירה, מה שבא לכם טוב עכשיו, ויאללה, סשן הבא. הברכה והכללה שזה אף פעם לא אותו דבר. היה לנו מקצה ראשון מאוד אנרגטי, מקצה שני עם תנאים משתנים, נכון? נראה שהגל קצת השמין, נכון? הגל השמין קצת, כן. הגל השמין, פחות סטים, יותר למטה, יותר שאיבות, אבל עדיין יש מלא פוטנציאל במים. יש המון כוח, אה? המון. היה מקצה אחד סופר מפציץ מצד אחד, מקצה שני היה פחות אנרגיה, אבל כמה ביצועים, וואו. וזהו, יש לנו מקצה אחרון. מה אתם אומרים על המקצה האחרון? בא לכם להאריך קצת? אתה רוצה, מה, 35? 35 זה קול. 5, 40 לא צריך? לא, השעה 40. אני חושב, אם הייתם עושים לי את זה, הייתי מקצה אחד מספיק. מה, אתה יודע, זה לא רוצה 3. זה יכול לבוא לתורתך, זה יכול לבוא לרעתך. אתה יודע, זה סיירים יש לו מים, כמובן. מטורף, מה? טוב. May the best man win, מה שנקרא.
השם של הפורמט הזה נקרא VS, אפשר להוסיף לזה חצי מרתון. כי היום עם העוצמה של הרוחות והזרמים, היה מאוד מאוד קשה וראו איך האנרגיות יורדות ממקצה למקצה. אבל נתתם שואו של החיים, אני חייב להגיד. היה לך גל אחד פסיכי. היה לך גל אחד פסיכי, הלפט עם השתי פיצוצים. אתה שיחקת כאילו אתה באיזה גל בצרפת, ירדת פה בריצה על הזה. היה מגניב להלאה לראות אותך רץ מסביב. הלאה, הפורמט הזה מגניב, איך היה לכם המקצה האחרון? וואי, קשה, הייתי פורע כבר. הייתי פורע. לא קל, אה? לא, ים חזק. האמת שאני רציתי קצת למצוא את הלפטים. לא הגעתי לאיזשהו רידם עם הים, אבל בסוף החלטתי להישאר ברייטים ואני חושב שהיו לי שתיים סבבה. עוד דבר, כל הנושא, הפורמט הזה של ה-VS זה לחגוג את הגלישה ולהעצים את העניין ולהעצים כל מיני דורות, ובסופו של דבר זה דור העתיד שזה אתם. בסוף הגענו אליכם כי חגגנו כל מיני דורות אחרים ונהננו מאוד לראות את זה מבחוץ. אנחנו בטוחים שההפקה וכל הווידאו הזה הולך להיות מגניב. היה פה אקשן באמת, פצצה, ואלה תנאים טיפוסיים ישראלים טובים, פאנצ'י ביץ' ברייק. ווואלה, היה פה גלישה ברמה מאוד גבוהה, אז ריספקט לכם. היי. עד לחיים. אנחנו נתכנס בקליניקה לראות את כל האקשן הזה שהיה היום, ואז נחליט מי ניצח את הקורונה VS 4, ובקרוב נראה מי הולך לקורונה VS 5. יש הרבה על הצלחת. לחיים, תראה בסיבוב הבא. קורונה VS מספר 4 הגיע לסיום, והיה כיף לראות עוד פעם לחזור לרמה אמיתית. מצאנו את הים הפאנצ'י הישראלי האמיתי שתמיד חשבנו עליו בפורמט הזה. ומה שהיה מיוחד זה היה באמת מרתון אמיתי, כי היה קשה. ואז אני רוצה להגיד ריספקט לשתי הכישרונות המדהימים האלה שהם באמת העתיד שלנו בארץ. ועכשיו פשוט להגיד, אנחנו נראה אחרי זה את הניקודים ואת כל הדברים, אז אני רק אחליט מי ניצח, תגיד לי את הדברים עכשיו. זה נגמר ב-2-1, לטובת דור ביטון! תגיד במה הם זוכים, במה הם זוכים. כן, דור ביטון זוכה ב-1,500 שקלים, מתנת קורונה, ו-750 שקלים למקום השני, וזה כאילו סוג של גמר בפני עצמו, כי העבודה הקשה שלהם מביאה אותם להתחרות בדבר הזה.